רוצה להזמין להרצאה הבאה את אמיר בן דוב, שייתן ככה מבט באמת על המפגש בין צבא וטבע, בין ביטחון וטבע. אמיר היה פקח טיסה בשירות הצבאי בחיל האוויר. כבר מגיל צעיר הוא השתתף באופן פעיל בסקרי נדידת הדורסים בכפר קאסם. עברו מחקר לחיל האוויר בנושא הנדידה, זה הוזכר קודם. סיים תואר ראשון בביולוגיה, הפך לאיש עסקים מאוד מצליח. אחרי זה תוכל להכחיש כל מה ש... אבל אהבתו הראשונה הייתה ונשארה לחקר הציפורים, פועל כמתנדב, ובכך הוא חקר את כינון לילית המדבר, כינון הסיתא בחרמון, ושכפים מקננים וחורפים. הוא ידבר היום על חוויותיו כפקח טיסה, צפר וצלם, מקום המפגש באמת בין ביטחון וטבע. בבקשה, אמיר. טוב, זה התחיל ככה, יוסי הודיע לי, יוסי התקשר אליי לפני כמה שבועות בודדים, והודיע לי, תקשיב, אתה מרצה בכנס על נושא של זיכרונותיך, כאילו אני זוכר משהו, וזהו, וזה כבר מופיע, וזה כבר הודפס, אין לך הרבה אפשרויות. אז אני שובר את הראש, איזה זיכרונות, מה הוא רוצה ממני? אז אני החלטתי לעשות איזושהי הרצאה כלילה יותר על הצפרות, על 70 שנה לצפרות, עם קצת סיפורים. לא יהיה כבד, לקראת הסוף אני קצת אספר על ההתנסות האישית שלי במחקר ונקווה שתהנו קצת. אז קודם כל את ההרצאה אני מקדיש למוניר, מוניר הוא חבר אישי שלי שנהרג ב-2016 בתאונת מטוס, ממש מיד אחרי שהוא מונה לראש המנהל האזרחי. אני אחר כך קצת אספר עליו יותר תוך כדי ההתקדמות. אני אתחיל קצת לספר לכם על הצפר הישראלי, על הדמות שנקראת הצפר הישראלי. צפר הוא בעצם בן אדם שמסוגל לשבת יום שלם בדבר הזה, לייצר את הדבר הזה, הכל בשביל לצלם את הדבר הזה. בריכות ביוב זה המקום המועדף. פה אני לא אזכיר על מה דרכנו. עם יכולת מדהימה לבחור מזג אוויר, בדיוק את מזג האוויר הנכון, בזמן הנכון. בדרך כלל מדובר באנשים שיש להם פטיש לרגליים. אני מדבר על רגליים של ציפורים, לא לעשות עניין. טבעות, לקרוא טבעות על רגליים של ציפורים. ופה אנחנו רואים את אחד מפקדי הטייסות, את אודי, הוא הלך לפני שעה בערך, אבל קחו בחשבון שבידיים של אחד כזה אנחנו נותנים טייסת קרב. אגב, הגיל, אהוד עוברת, תכף נזכיר אותו עוד מעט, הזוויג, ההיגיון, פה מדובר באיזשהו מסלול שאנחנו עשינו בשביל לאסוף את הדברים המגעילים האלה. זה מה שמקיאה לילית המדבר. אני כתבתי, או היכולת השכלית, זה במקרה הזה זאת הנפצה, כן, זה איזשהו דייג שאני צילמתי באקו, שהחליט לדוג עם האופניים. וקצת להרגיע, כן, חלק מהצפרים, אז זה פרופסור לפיזיקה במכון ויצמן, ואיש מחשבים, חבר'ה, אחלה, ויושב פה הבן של רן לפיד שפגשתי אותו היום שהיה גם צפר מחונן. טוב, אז אני חייב איכשהו, ישבתי ושברתי את הראש, איך אני מכניס לתוך ההרצאה איזשהו זיכרון שלי כפקח טיסה, בכל זאת כותרת ההרצאה של יוסי. אז נזכרתי באיזשהו אירוע ועל החיבור בין היותי צפר לבין התקיפה של הכור העיראקי. סובך. בעצם ב-20 לפברואר 81, אני הייתי פקח טיסה צעיר ממש בתחילת הדרך, אני מקבל טלפון, לא היה סלולרי, כן? לבסיס מצפר אנגלי בשם גורדון ריינר, שמודיע לי, תקשיב, יש איזה ציפור, איזשהו יסעור מאוד גדול באילת, ואני לא יודע מה זה, אתה חייב לבוא. הממה החליט מפקד חיל אוויר שסוגרים את הבסיס, אני שירתתי בעציון,
סוגרים את הבסיס במשך חודש וחצי, כמעט יותר אפילו, אין יוצא, אין נכנס בגלל האימונים לקראת תקיפת הכור העיראקי. מה עושים? ברור. מתקשרים ליוסי לשם. לא, קודם כל הלכתי למפקד שלי, היה מפקד ססון דרל, ואני אומר לו, ססון תקשיב, מקרה חירום, אין שום ברירה, אני חייב לרדת לילד, וססון אומר לי, תגיד מה, אתה רציני? הבסיס סגור, לא נכנסים, לא יוצאים, מפקד הבסיס בכלל לא יאשר לך את זה, חבל הזמן שלך. אז מה עושים, כמו שאמרתי? מתקשרים ליוסי לשם, אומרים לו, תקשיב יוסי, יש לי רעיון מבריק. אני הולך לססון, אני מודיע לו שאם הוא נותן לי לרדת לילד, הוא יהיה בגלי צהל, יגידו את השם שלו בגלי צהל. יוסי אומר לי, תקשיב, מה אתה... תקשיב, יוסי, זה קריטי, אי אפשר לוותר על זה. הולך לססון, אומר לו, ססון, בוודאות של 100%, אתה ישמעו את השם שלך בגלי צהל. הוא רץ למפקד הבסיס בהתלהבות, נתנו לי אישור לרדת, ובאמת גילינו, זיהינו את האלבטרוס הראשון שהגיע אי פעם למדינת ישראל, בכלל למערב הפלארקטי, ויוסי עמד בהתחייבות, ואמרו שאלבטרוס שנמצא על ידי ססון דראל באילת, וכולם היו בעננים. טוב, נדבר קצת על השיאים שישראל מחזיקה בהם, אז קודם כל, רובכם יודעים, אבל ישראל היא נתיב הנדידה חשוב ביותר בכל העולם הישן במערב הפלארקטי, אנחנו מדברים על 500 מיליון ציפורים לעונה, האמת היא שזה מספרים לדעתי כבר שהיו פעם ולא יהיו עוד. כל אוכלוסיית הסכנאים של המערב הפלארקטי בעצם חולפת מעל ישראל פעמיים בשנה. רוב האוכלוסייה העולמית של עית חורש, בערך 100,000 פרטים, חולפים מעל ישראל פעמיים בשנה. נץ קצר אצבעות. רוב האוכלוסייה העולמית של חסידה לבנה, 600,000 פרטים, חולפת מעל ישראל. פה אפשר לראות גם חסידה שצילמתי עם קסדה של אלביט. ואנחנו מצאנו, ואני אספר על זה אולי בכמה מילים אחר כך, את הכינון בנקודה הנמוכה ביותר בעולם. הכינון של תחמס מצרי, אני אזכיר את זה אחר כך. קצת על ההישגים בעולם הצפרות של ישראל, אז אפשר להגיד שבזכות מרכז הצפרות של החברה להגנת הטבע, אנחנו היום מעצמת צפרות עולמית, עם אלפים רבים ביותר של צפרים, תיירים, שמגיעים מעשרות רבות של מדינות בעולם. קרן הדוכיפת שהוזכרה קודם והוקמה בזכות, ביוזמה של יוסי לשם, דן אלון, עם תמיכה של משה ורחל ינאי, הקימה מאות פרויקטים חינוכיים בארץ, בשיתוף נוער ישראלי, פלסטיני, ירדני, גייסה מיליונים לטובת מחקרים אורניתולוגיים שמירת טבע, אני כתבתי שאפילו קרן קיימת לישראל מרכינה ראש לשנורר הציוני מספר אחד. ולהזכיר את אחד הצפרים החשובים ביותר בעולם היום, הדורם, הוא צפר ישראלי שלא סיים, אפילו, לא עשה אפילו תואר ראשון, והיום הוא פרסם עד היום יותר ספרים ויותר מאמרים כמעט מכל חוקר ציפורים אחר בעולם היום. כל הנושא של הדברה בעזרת ציפורים שיוסי הוביל ופיתח, ובזכות קרן ודוכיפת יש בעצם את אחד משיתופי הפעולה הכי מצליחים היום, יחד עם הירדנים, של פרויקט התנשמות. מרכז הצפרות הצליח להפוך את מה שנקרא זבל לנכס צפרות, ומסיפור של הדיות, ורשות הטבע שחשוב להזכיר אותה, למעשה הפכה את ישראל לאחד ממרכזי שמירת הטבע החשובים היום במזרח התיכון, למעשה החשוב ביותר במזרח התיכון, כשכל מה שאתם רואים ברקע זה ספורט זה לבנוני במקרה הזה. תופסים, מסדרים, מצטלמים וזורקים לפח, פחות או יותר. ישראל היום היא המקום המוגן ביותר והחשוב ביותר במזרח התיכון. כל הסיפור של רט"ג, שאוהד הצופה שהוביל את הקמת פרויקט המיגון, מיגון קווי המתח, והמאבק שממש לאחרונה הסתיים, אני מקווה שהסתיים, שמנעו את מתיחת קו החשמל העילי מעל שמורת החולה,
רעיון ציוני. אוקיי. אני אזכיר כמה מהפרויקטים ואז אני אעבור לפרויקטים האישיים. למעשה המחקר החשוב ביותר בעיניי לפחות שהתחיל בשנת 1977 היה מחקר של אהוד עוברת, צפר חובב, איש מקורות, מחקר שזכה לשם סקר כפר קסם, כולנו התנדבנו, השתתפנו בו. למעשה המחקר הזה והמינוף של יוסי הובילו את ה... הובילו את מה שנקרא היום נתיבי אמץ, אזור מוגן ציפורים, יחד בשיתוף חיל אוויר, זה פרויקט שהוא עתק בעוד מדינות בעולם, ובעיניי לפחות אחד החשובים שנעשו. יונתן מירב, יחד עם דן אלון, הקים למעשה את Champion of the Flyways, שזה פרויקט שהתחיל ב-2014 עם 60 משתתפים, בעיקר מישראל, והגיע היום ל-200 משתתפים כמעט, מעל 30 מדינות. פרויקט שגייס כספים לשמירת טבע, כולל כספים לפרויקטים חינוכיים עם ילדים של פליטים סורים, בעיניי פרויקט מרתק. אמנון, אני חושב שהוא יושב כאן, שהוא בעצם המציא את פרויקט למשתכן המקורי המקורי. תל אביב, שפעם הייתה מלאה גגות רעפים, למעשה היום נראית כך, ואמנון התחיל בפרויקט הזה בהקמה של קינים לסיסים, וכמו שאתם רואים גם כאן, ולמעשה עד היום ביוזמתו הוקמו כמעט 400 תיבות קינון בתל אביב, רמת גן, גבעתיים, קצת בירושלים, ואמנון בכל הכוח עם יעד של כמה אלפים. עוד שני סיפורים אחרונים לפני שאני אעבור לעוד חלק אחד, זה המאבק של עזרא חדד, ראיתם מקודם תמונות רבות של עזרא, הוא גם צלם מוכשר מאוד, וגם כותב לא מעט מאמרים. עזרא הוביל מאבק להגנה על שטחי החריפה של אחד המינים הנדירים ביותר שקיימים באירופה, צחרוש לבן. המאבק שלו, שלקח לא מעט זמן, הוביל לתיקון תקנה 14, שמנעה ציד באזורים רבים, במאגרי מים רבים, ולמעשה שומרת על המין הזה, זה מקרה צחרוש נקבה. עד שב-2017 נמצא בפעם הראשונה כינון של המין הזה בארץ, מה שסימן מאוד מעודד. מאבק נוסף שעזרא החל, הוא בתחילתו, זה לקחת את כל המאגרים של מקורות שהם יריות ויריות פלסטיק, ובעצם מונעים מהציפורים להשתמש במאגרים, והתחיל איזשהו פרויקט של הקמת איים בניסיון להתחשב, זה בחיתוליו, זה בהתחלת הדרך, יש עוד הרבה מה לעשות, אבל בהחלט ניצנים ראויים. ואת הפרויקט של אמיר בלבן, יחד עם גדעון פרלמן, הם בעצם גילו את שטח ההפקר, זה נראה נהדר עכשיו, אבל זה נראה, אז היו ערימות של זבל ליד הכנסת, והפכו אותו בעצם לתחנת המחקר הראשונה, או אתר הטבע הראשון במדינת ישראל, אתר הטבע העירוני, סליחה, הראשון במדינת ישראל. היום זאת התחנה לחקר ציפורים החשובה ביותר בישראל, והיא מצליחה בצורה בלתי רגילה. ועוד פרויקט אחד שאמיר תכנן, עזר בייעוץ ובתכנון שלו, היה חלק ממאבק בין אינטרסים כלכליים בירושלים, שמוכר לחלקכם. והיום עמק הצבעים הוא אחת מפנינות הטבע היפות בישראל. אני אספר קצת על החיבור האישי שלי לטבע. אני לא עובד בתחום, אבל התחביב שלי הוא מחקר וציפורים, והשילוב ביניהם, ואני במהלך הצפרות, במהלך המחקר שאני עשיתי איתך ב-2008, אני התחלתי לחקור את החרמון, אזור שנחקר בעבר ולפניי, אבל בכל כמה שנים כשהטבע אומרת שלא, או כשהאדם אומרת שלא יותר נכון, והטבע מגיב,
אז צריך ללמוד מה קורה. ואני התחלתי לעשות איזושהי עבודה בחרמון. העבודה נעשתה על סיטת הצוקים, שהיא מין שניתן לראות אותו בעיקר בחרמון, אך לא רק. במהלך המחקר גם הבנו שאפשר לראות אותו לאורך גבול הלבנון, לאורך הגליל. למעשה הציפור הזאת ששוקלת 27 גרם, בונה את אחד מהפרויקטים האדריכליים המורכבים ביותר שיש, בטח בעולם הצפרות. מדובר בקן שיכול להגיע ל-20 עד 30 עד 40 קילו. הבנייה של המבנה הזה, שאני קורא לו קן, ותכף אני אתקן את זה, נמשכת בסדר גודל של 6 חודשים, כאשר אנחנו רואים פה את פס ההתקדמות לאורך הזמן שאני צילמתי בחרמון, במקרה הזה במעלה גולני. היא לא סתם בונה את הקן, היא בוחרת איזה וילה, כן, שני חדרים, אז היא לוקחת חלל בתוך הקיר שעליו היא בונה את הקן, מנצלת את החלל, אבל דואגת לטייח אותו, שאני מדבר פה על חלל עצום בגודלו, שהיא מטייחת אותו מתחילתו ועד סופו, עם חומרים של בוץ וחומרים נוספים שהיא מכניסה כדי לשמר טמפרטורה. אנחנו ממש בימים האלה גם לומדים את הנושא של הטמפרטורות בתוך החללים האלה. לא רק שהיא עושה את זה, אלא שהיא מסיימת לבנות את המתחם הזה בלי יכולת להיכנס פנימה. אתם רואים, היא סוגרת את הקן עד סופו, ורק אז בונה איזשהו צינור מסביב ונכנסת פנימה עם כל האפר, שוברת אותו פנימה ובונה מתקן שהוא מאוד מאוד חזק. כמובן, בלי לשכוח את החלק היהודי, מזוזה, בקצה, למעלה. תוך כדי הבנייה, בעצם, היא מביאה לקן חרקים, מגוון של חרקים, עם חלקם היא מאכילה את הגוזלים כאשר היא מאכילה, אבל את חלקם היא פשוט מורחת על הקן, ומה שנראה בהתחלה ככה, הופך להיות די מהר ככה. אני אראה לכם לרגע אחד איך אני... אני אראה לכם לרגע אחד איך זה נראה, ואני תוך כדי זה אספר. למעשה היא מביאה חרקים, מגוון מסוים של חרקים, אנחנו לא יודעים את כל הרשימה, אבל אנחנו כן יודעים שמדובר ברשימה של לא מעט מינים של חרקים. חלק מהחרקים, היות וחרקים מינים ייחודיים שמתחברים לצמח מסוים בדרך כלל, חרק לצמח, אנחנו יודעים לזהות את החומרים שמייחדים את החרקים האלה, וחלק מהחרקים האלה שאנחנו זיהינו מכילים קנטרידין, וחלק חומצה סליצילית, ועוד ועוד רשימה ארוכה של חומרים שהם אנטי פטרייתיים או אחרים. זה לא אומר שזאת הסיבה, אנחנו לא יודעים עדיין את הסיבה, או את המטרה יותר נכון. ואחרי שהיא טורחת לסיים למשוך את החרק או את הפרומונים או את מה שיש לו בדיוק, את המיץ שלו בכל השטח, היא ממש תוקעת אותו, וכל הנקודות שאתם רואים פה, כל נקודה כזאת זה ג'וק. אז יש פה הרבה ג'וקים והרבה מינים והרבה צבעים, אתם רואים, צהובים ואדומים ושחורים ועוד ועוד, וככל שהקן זקן יותר ככה אתם תראו, ככה אתם תראו שהוא נראה שחור יותר. הנושא הזה עוד לא נלמד בצורה ראויה, אבל התגלית המרתקת בעיניי ביותר קרתה באמת במקרה, בזכות מוניר, תת אלוף מוניר אמר, שהיה בזמנו, שהיה אז, עוד לפני שהוא מונה לראש המינהל, מפקד חטיבת החרמון, ואני הכרתי אותו שם, כרגלי אני מסתובב בשטח, ועשו לי טובה, זה שטח צבאי סגור מ-4 אחר הצהריים עד הבוקר, אבל... אתם יודעים, צפר, שטח צבאי סגור, לא מתחבר. אז, ואני מתקשר למוניר אחר הצהריים, היה לי את הסלולרי שלו, של המח"ט, ואני אומר לו, תקשיב מוניר, אני בתוך השטח, אין סיכוי שאני אצא מפה, אצא מהחרמון ב-4. אז הוא אומר לי, אז מתי? אני אומר, לא יודע, רבע שעה, שעה, שעתיים כזה, נראה מה... ומוניר זורם איתי ואומר לי, יאללה, לך על זה. ואני... אם הוא אומר את זה, אז אני רצתי לאחד הכינים של הסיטות שאני מכיר, שנראה במשך היום ככה, ואני מסתכל, ואני רואה אותו בערב שהוא נראה ככה. וכמובן שזה אחד הדברים היותר מרתקים,
לא הבנתי מה אני רואה, והתחלתי ללמוד ולחקור, ולמעשה זה הוביל לתגלית, למציאה, להבנה, שעשית בכלל לא בונה קן, היא בונה בית. וזה הציפור היום היחידה שידועה בעולם שבונה בית, היא בונה בית שהיא גרה בו כל השנה, לא רק שהיא גרה בו כל השנה, אלא שכל ערב היא נכנסת הביתה, סוגרת את הדלת, ישנה בבית, בבוקר פותחת את הדלת כלפי פנים כדי לשמור על החומר הזה, ויוצאת לבלות כל היום. במזרח התיכון כמו במזרח התיכון, מי שעושה את זה זה הזכר, אשתו ישנה על העץ, אבל לאחרונה, ממש בשבועות האחרונים, יש התפתחות במידע, ואנחנו בעצם מבינים שברגע שהנקבה מטילה את הביצים, ועד שהגוזלים פורחים, הנקבה בבית, הזכר על העץ. אז זה מידע ממש מהתקוף מהשבועות האחרונים. מה זה החומר הזה, את שואלת? זה שיער של נברנים שהיא מוציאה מקקי של שואלים. ומי שלא מאמין לי שיבוא להריח את זה. זה בפירוש, דיכאון זה לא. טוב, אז עוד סיפור אחד קצר שנקרא לו סיפור הקומבינה של מוניר ושלי. אני מתקשר למוניר ואני אומר לו, אחרי שנים שאני בחרמון ואני חוקר את החרמון, ואני אומר לו, סליחה, לפני זה, אני מתקשר לרשות הטבע והגנים ואני אומר להם, תקשיבו, אני לא מבין, ההדממה שאתם עושים היא ביולי. אבל למה לעשות הדממה ביולי? הרי כל הכינונים נגמרים כבר במאי. חייבים להזיז את זה. אז אומרים לי ברשות, תקשיב, זה חשוב מה שאתה אומר, תן לנו להקים ועדה ולדון ולהצביע. אמרתי, אני שם ועדה, כן. מה? מה זה אדממה? מה זה אדממה? אדממה זה שהצבא מפסיק להתאמן לטובת שמירת טבע בתקופה מסוימת, בנקודות מסוימות. ובחרמון האדממה, התקופה הזאת הייתה יולי. הייתה איזושהי חשיבה שיולי זה התקופה הכי חשובה בחרמון, עד שאני הודעתי שמאי, אפריל-מאי זה התקופה הכי חשובה. התקשרתי לרשות, כמו שאמרתי, החליטו להקים 12 ועדות, אמרתי, עזבו אותי מהשטויות שלכם, אני מתקשר למוניר, אני אומר לו, תקשיב מוניר, אנחנו משנים את ההדממה. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, מוניר, מי עכשיו ההדממה במאי? הוא אומר לי, למה? הסברתי לו, הוא אומר לי, אין שום בעיה. ומאז ההדממה במאי. מוניר זכרו לברכה, שהיה אדם באמת מדהים, היה עם ראש פתוח וכיף של בן אדם. גם כשהוא הפסיק להיות מחת החרמון, ובאו אחריו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ההדממה במאי, צבא. אז אנחנו עשינו משהו, את התמונה הזאת אני הוספתי, כי אפילו הציפורים התחילו לחייך כמוהו בחרמון, אם תראו, זה החיוך די דומה, אפשר להגיד. זאת בערית ערים שמקננת בחרמון. טוב, עוד כמה סיפורים קצרים על מחקרים, אז למעשה אני התחלתי לחקור את לילית המדבר, ותוך כדי המחקר ביוני 2016 אני מקבל טלפון מהפקח, והוא אומר לי, תקשיב, יש איזה בחור, מלווין בלאו, חקלאי, מצא לילית מדבר באחד המטעים, והוא שולח לי את התמונה הזאת, ואני מתחיל לקפוץ up and down. אני אומר לו, מה, אתה השתגעת? על מה אתה מדבר? זה פרחון של סעיר מסורטט. מיד הקמנו יוסף קיאט ואני סקר, אוספנו מתנדבים והתחלנו לסרוק את השטח, ללמוד את הנושא הזה, ומי כן בודד או פרחון בודד שמצא מלווין, למעשה בהיסטוריה היה ידוע כן אחד ב-1911, המין נחשב בכל הספרים, כולל הספר של הדורם, שבעצם זה הספר הכי חשוב של מדינת ישראל בתחום של ציפורים, זה הוגדר כמין מזדמן, חורף במספרים קטנים, ואנחנו באותה שנה כבר הגענו ל-50 טריטוריות, ונכון להיום אנחנו מעריכים אנחנו מדברים על 200 עד 400 טריטוריות במדינת ישראל של המין שהיה נדיר, והיום הוא מקנה נפוץ, וזה פרויקט באמת מרתק, שיש עוד הרבה מה לדבר עליו. יוסי כמובן הרים טלפון
לא יודע, למלך ירדן, למי? לא, לא, טוב, אני צוחק, אבל הוא הקים ישר טלפונים, וכמובן, וגם בירדן המין הזה נמצא כמקנן, ולמד. סיפור נוסף של המחקר, תוך כדי אותו מחקר, שזה אחד, זה שלוש שנים די מופלאות שאני עברתי בים המלח, תגלית אחר תגלית אחר תגלית. בקיצור, במאי 2014, הרבש"ץ של בית הערבה עשה לנו טובה ודרס את הציפור הזאת. הוא דרס אותה בלי לדעת, הגיע עד בית הערבה, ומישהו ניגש אליו ואומר לו, תגיד, מה זה על הגריל שלך יושב ככה? והוא ניגש לגריל, מוצא את הדבר הזה, מודיע למישהו, ואני לא זוכר למי הוא הודיע, והסיפור הזה נשאר ככה עד שאני התחלתי להסתובב עם הפקח, והוא אומר לי, אתה מספר לי את הסיפור הזה, ואני אומר לו, מה? תראה לי את התמונה. והתמונה הזאת זה בעצם התמונה של תחמס מצרי, מין נדיר ביותר במדינת ישראל, שחולף במספרים של אחד או שניים, בחודש מאי, מנורה. התחלנו שנתיים בעצם, או שנתיים וחצי של חיפושים, בשבילים, באזורים, ולא מוצאים כלום. עד שביוני 2016, אדי גנץ, שאתם רואים בתמונה, מסתובב, בא לראות את הסעירים שמצאנו, ומוצא שני תחמסים ביוני, באזור של שדות בית הערבה, זה לא בית הערבה, זה ליד, קליה, שדות קליה, והתחלנו לחפש ולחפש ולחפש ביחד שוב, בלי להצליח. אז כמו כל מחקר חשוב או כל תגלית חשובה, הכל קורה במקרה. וגם פה עדי ואני, בזמן החיפושים, עדי הוא, כמו שאתם רואים, וכמו שהוא איש סיירת מטכ"ל, אסור להתווכח איתו יותר מדי. אבל אני אומר לעדי, תקשיב, אנחנו נמצאים פה עם חבר'ה שבאים לעזור לנו, בואו נראה לנו את השפך של הירדן. השפך של הירדן נמצא בשטח צבאי סגור, אי אפשר להיכנס אליו בלי אישורים מיוחדים של הצבא. בואו נראה לחבר'ה. בשום אופן לא עדי אומר לי, אנחנו במחקר, אנחנו הולכים שמאלה. אומר לו, עדי, רבע שעה ימינה. כלום. ועדי הבחור הדומיננטי הזה בסוף נכנע, ואנחנו הולכים לשפך של הירדן, כל החבר'ה קליק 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 עם התמונות לראות את השפך של הירדן, ועדי פתאום צועק, תחמס מצרי, ובין הרגליים שלו קופץ תחמס, ובין הרגליים שלו הוא מוצא את הקן הראשון למעשה למדינת ישראל. אנחנו במשך שלוש שנים חיפשנו באזור הזה, כמו שחשבנו שהם מקננים במרוקו, בתוניסיה, אבל בעצם שכחנו לחפש איפה שהם באמת מקננים. על הקרקע, באזור של נסיגת ים המלח. למעשה מה שקורה, שים המלח נסוג בכל השטחים החומים האלה שאתם רואים פה, והתחמס המצרי חוגג. נכון לרגע זה, כלומר, בעצם מהגילוי הזה והילך בזכות, בעזרת רשות הטבע והגנים, אנחנו התחלנו מחקר מתמשך, כולל משדור של התחמסים, כדי ללמוד ולהבין על השטחים ש... הולכים ונעלמים, לצערי, כל השטחים הנהדרים האלה, לאט לאט מפונים ממוקשים, המוקשים הברית, זה לא מוקשים, זה יותר נכון, נפלים, פצצות ברית, שהבריטים זרקו שם, כשהם החליטו לעזוב את פלסטינה או ארץ ישראל, whatever, פלסטינה אז כמובן, והשטחים האלה מפונים, ובמקומה מכשירים את כל השטחים האלה לתמרים, סליחה, ואנחנו מנסים ללמוד ולהכיר את השטח כדי להבין איך לשמור על השטח המיוחד הזה. נכון לרגע זה אנחנו כבר עם 30 טריטוריות, עם קינים מקצה לקצה, פשוט תוצאה מדהימה, מין שהיה בעצם לא קיים במדינת ישראל והפך להיות מקנן, אני לא אגדיר נפוץ, אבל בהחלט בשטחים נרחבים. מיד אחרי זה, בשמיני ליוני 2017, הדורן שיריחי שסיפרתי עליו קודם, גילה עוד מין של תחמס שדוגר בישראל, תחמס אירופי. הסיפור שלו, אני לא אספר עכשיו, אבל זה סיפור מרתק שעוד לא נגמר, כי אין לנו מושג במה מדובר עדיין. זה תחמס אירופי מתת מין שאנחנו עדיין לא יודעים מהו.
ולמעשה נכון להיום יש שלושה מיני תחמסים, תוך שנה אחת או תוך שנתיים אנחנו בעצם ממין של תחמס אחד שכינן במדינת ישראל, יש שלושה מיני תחמסים שמכננים במדינת ישראל. אני אזכיר רק במילה אחת את המחקר שאני כל כך אוהב, זה מחקר של שלוש שנים שאני ניהלתי יחד עם אביה מרשות הטבע, ארז מרשות הטבע, צוות מדהים של אנשים, אנחנו בילינו לילות על גבי לילות עם הליכות של קילומטרים, עם ציוד על הגב בתוך הנחלים של צפון ים המלח, וחקרנו מין שהוא בעצם מין חדש למדע שנקרא סטריקס אדורמי על שם אדורם, הוא בעצם זה שהגדיר את המין הזה בפעם הראשונה בעולם, סיפור שאני לא יכול להיכנס אליו עכשיו, והקצה של המחקר הזה הוביל למאמר שפורסם כבר על הביולוגיה של לילית המדבר בישראל. דבר נוסף שאני, אחד מהקבוצות האהובות עליי ביותר, השכפים, ולמעשה גילינו ב-2010 מושבה הגדולה ביותר במזרח התיכון של שחף צהוב רגל, איפה גילינו אותה אתם מבינים, והיום בימים אלה אני ממש, מה? אוקיי. למעשה, השחף צהוב רגל כינן הרבה מאוד שנים בגן הזואולוגי, גם באבו כביר וגם פה, באוניברסיטת תל אביב, ומה שקרה, שברוב האנשים שהסתובבו שם התייחסו לזה בצורה טבעית, כלומר, אוקיי, זה שייך לגן, חלק מהגן. וב-2010 אני בעצם הלכתי, כשהתחלתי ללמוד את הנושא של השחף צהוב רגל, נכנס לגן ואני רואה מושבה עצומה של 17 כינונים, פלוס הגגות של מעוז אביב מסביב, והתחלנו ללמוד את זה, ולמעשה עד היום אנחנו חוקרים ולומדים את המושבה הזאת. מדובר במושבה, זה אחת מכמה מושבות שיש במדינת ישראל, סך הכל הערכה שלנו כ-100 ומשהו כינים, אבל זאת הגדולה ביותר. וחשוב ללמוד את המין הזה משתי סיבות, אחת מהן כי במדינות אירופה, בחלק ממדינות אירופה הוא נחשב מזיק, סליחה למרכאות, אבל הסיבה שהוא מזיק זה שהוא מקנן על גגות, קצת מחרבן על אנשים וחוטף אוכל, סיפורים כאלה, לא נראה לי מזיק מדי, אבל בסך הכל אנחנו לומדים את זה ומכינים את עצמנו לנושא, אני סיימתי יוסי, זהו. זה, אנחנו אוספים את ה, למעשה אפרוחים כל שנה, אנחנו מטבעים אותם, וזהו. אז זהו, תודה רבה.